דלת, חלון, לוח, שולחן, חרב, קרקע, וזה ספר, חרב, ספר. איה הספר? יפה. על השולחן. הספר על השולחן. איה החרב? יפה. על השולחן. החרב והספר על השולחן. איה הלוח? יפה. הלוח אחרי המורה. אני המורה. הלוח אחרי המורה. איה השולחן? לפני המורה. השולחן לפני המורה. איה הקרקע? יפה. הקרקע תחת השולחן. הקרקע תחת הכיסאות. הקרקע תחת המורה. יפה. דבורה, קומי. בואי אל השולחן. קחי את הספר. טוב. רוצי. עמדי. יפה. לכי אל כלב. תני את הספר לכלב. יפה. שובי אל הכיסא. שבי. יפה. תלמידים, איה הספר? איה הספר? ביד מי? ביד מי? ביד כלב. יפה. הספר ביד כלב. איה הנחש? איה הנחש? זאת חרב. חרב, איה הנחש? הנחש תחת כיסא דבורה. הנחש תחת כיסא דבורה. יפה. איה האנשים הקטנים? יפה. איה האנשים הקטנים? לפני מה? הדלת. לפני הדלת. יפה. האנשים הקטנים על הקרקע ולפני הדלת. יפה. איה הדג? איה הדג? הדג בכוס ולפני החלון. הדג לפני החלון בכוס. בכוס הקטנה. יפה. יעל, קומי. רבקה, קומי. רוץ נא אל הדלת. יפה. יפה. רבקה, קחי את האנשים הקטנים. יעל, קחי את החמור הקטון. יפה. רוץ נא. רוץ נא, רוץ נא, רוץ נא. יפה. עמוד נא. עמוד נא. יפה. לך נא אל הלוח. לך נא אל הלוח. יפה. יפה. רבקה,
שימי את האנשים הקטנים על הקרקע, תחת הלוח. טוב. יעל, שימי את החמור הקטון תחת השולחן, על הקרקע. יפה, יפה. קחי את החרב. טוב. שוב נא אל הכיסאות. שב נא. יפה. כלב, מה יש בידך? מה זה? ספר. ספר, יפה. כלב, קום. בוא אליי. תן לי את הספר. יפה. לך אל דבורה. יפה. קח את הנחש. יפה. יפה. שים את הנחש ביד נתן. ביד נתן. שים את הנחש ביד נתן. יפה. שב על הכיסא. יפה. יעל, קומי. בואי אל השולחן. שימי את החרב על השולחן. יפה. נתן, קום. בוא. שים את הנחש על החרב. יפה. שימי את החרב על הספר. הנחש על הספר. שימי את החרב על הספר. יפה. שימי את הנחש על החרב. יפה. יפה. נתן, קח את הספר. יפה. שוב אל הכיסא. שים את הספר על הכיסא. יפה. שב על הקרקע. טוב, טוב, יפה. שובי אל הכיסא. שבי. יפה. אני אישה. אני אישה. מה את? נערה אני. יפה. את נערה. מה את? נערה אנוכי. יפה. גם את נערה. מה את? נערה אני. יפה. נערה את. אתן נערות. נערות. אתן נערות. יפה. מה אתה? חמור אני. יפה. חמור אתה. חמור. מה אתה? נער אני. יפה. נער. אתה נער. אתה נער. אתה חמור. אתן נערות. ואתם נערים. נערים או אנשים. ואתה חמור. אני אישה. יפה.